לב על האובדן הכל כך גדול שלכם. תודה רבה. תודה על הזכות. תודה שאת מדברת איתנו, באמת, בלי פומפוזיות, זאת זכות מבחינתי להביא את הסיפור של איתי כאן בתוכנית. אנחנו עושים מאמצים להביא את הסיפור של מה שקרה בנחל עוז על ידי שיחות עם ההורים. עד היום לא דיברנו איתך, זו זכות לנו לדבר גם איתך. אז קודם כל אני רוצה, קרן, להודות לך שבאמת מאפשרת לי לספר את הסיפור האמיתי בעצם על הלחימה ההירואית שהייתה בחמ"ל נחל עוז. אני בעצם רוצה להזים את הטענה של לוחמי גולני נסו על נפשם והזכירו את התצפיתניות לבדן חסרות הגנה. אני רק ממש רוצה לומר שאני חושבת שמעולם לא הייתה טענה ללוחמי גולני. אנחנו הבאנו כאן כבר לפני מספר חודשים שיחה עם אחיו של סגן יוחאי דוכן. נכון. ופעם אחר פעם נאמר שאיתי, יוחאי, נמרוד, סגן נמרוד שנפצע, וגם אברהים חרובה שהיה... חרובה, הגשש. נלחמו שם מלחמת גבורה, טענות אם יש להורים, ואנחנו ממש לא נדבר על זה בשיחה איתך, כי זה אם כבר זה למי שהיה בתוך החמ"ל עצמו, ובטח לא ללוחמים שנלחמו עד הרגע האחרון, כולל בידיים בסוף כדי להגן על החמ"ל. נכון. נורא חשוב לי לומר את זה. יפה, הלוואי וכולם היו חושבים את זה, כי אנחנו בעצם, המשפחות השכולות, אנחנו מתמודדים כל הזמן עם טענות על גולני, שגולני דואגים רק לגולני. אנחנו בעצם נלחמים, אני בעצם כמעט 8 חודשים נלחמת לנסות לתאר את השם של הבן שלי. כואב לי לשמוע את זה, כי באמת אני לא... זה לא אצלכם, כן. אבל אני שומעת את זה כל הזמן, זה בפייסבוק, וזה בכל מיני רשתות אחרות. ואני כל כך שמחה שכרגע יש לי את הזכות באמת, את האפשרות לספר את הסיפור האמיתי על נחל עוז, שיבינו באמת מי הם חיילי גולני. לא רק מי זה איתי רון שלי. אז בואי נתחיל באיתי שלך. סיירת גולני, קשר מ"פ, נכון? נכון, נכון. הוא התחיל בסיירת, זאת כל המטרה שלו הייתה בעצם. מאז שהוא קיבל בעצם את הצו הראשון, הוא החליט שהוא יהיה בסיירת גולני. זה היה החלום שלו. הוא במשך 2 התאמן לכך בכושר קרבי, זה באדרנלין. במקביל הוא גם פתח קבוצה בעצם לחברים שלו, חברים מהשכונה, הוא פתח להם קבוצת הכשרה, הוא עשה להם הכשרה כזו, שהיא נקראת בדרכי איתי. עכשיו, בתחילת הטירונות הוא קיבל את האפשרות להגיע או לסיירת גולני או לאגוז, שהייתה לו אפשרות, הוא בחר בסיירת גולני כי זה היה החלום שלו. שם הוא היה הקשר של המ"פ בטירונות. אחרי 4 חודשים הוא נפצע. בגב, ברגליים, והוא החליט שהוא רוצה להמשיך להיות לוחם. למרות שבסיירת גולני, ברגע שאתה מפסיק להילחם, ואתה רוצה לפרוש, אתה יוצא מלוחמה בכלל. והוא לא הסכים. הוא התעקש, ובסופו של דבר הוא עבר לגדוד 13. הוא התקבל שם, באמת, בחיבור גדול. גדוד 13, מבצעית ב', ממש משפחה. הם ממש היו כולם ביחד. ואיתי בהתחלה. לאחר מכן כמובן הוא גם יצא לקורסים, הוא סורב לצאת לקצונה. היה המון על איתי. איתי רצה באמת כל הזמן רק להצליח ולהצליח כל דבר שהוא שם לו למטרה, הוא בעצם כבש אותה. אמרתי שהוא סורב לצאת לקצונה, זה לא בגלל שהוא לא היה טוב, נאמר לו שהוא over-qualified. הוא עבר 3 קורסים, רחפנים, חמ"לים ומש"ק תקיפה, וכמובן שבשלושתם הוא הצטיין. ואז כשהוא רצה לצאת לקצונה, אמרו לו שיש צורך ב4 לוחמים מוכשרים על מנת להחליף אותו. ובגלל זה גולני לא מוכנים לשחרר אותו. וואו. כן, עכשיו אחרי שהוא נפל ב7 באוקטובר, בעצם היה לנו טקס בבח גולני נטיעות. ואז מסתבר שכמה ימים לאחר שהמלחמה התחילה, הוא היה אמור לקבל סיכת הצטיינות של גדוד 13 עבור משקי תקיפה. כן. וזה הוא לא סיפר לאף אחד. אף אחד לא ידע, אפילו המ"מ שלו, נמרוד. אף אחד לא ידע את זה, כי מבחינתו, בסדר, עוד הצטיינות. אז ב7 באוקטובר קיבלתי את סיכת ההצטיינות מהקשה שלו.
קחי אותי לבוקר 7 באוקטובר. 7 באוקטובר. קודם כל חייבת לעדכן שאת כל המידע על מה שקרה בשבת השחורה, קיבלתי מהחיילים שהיו עם איתי בחמ"ל, שיצרנו איתם קשר אחרי מספר חודשים, וממה שסיפר לנו נמרוד, כמו שאמרת, המ"מ של איתי, שהיה בעצם הלוחם היחיד שניצל מבין 4 הלוחמים שהיו, שזה היה אברהים חרובה, שם יקום דמו, יוחאי דוחן, שם יקום דמו ואיתי שלי. שהם בעצם 4 הלוחמים היחידים שנלחמו מול מאות מחבלים. ב6:30 בעצם לא היה צבע אדום לפי מה שהבנו, נשמעו פיצוצים. ואז כולם רצו למיגוניות. הם היו בעצם על פיג'מות. החיילים רצו למיגוניות שקרובות אליהם, התצפיתניות למיגוניות אחרות, ואז בעצם התחילו לשמוע ירי של נשק, ולא רק פצמרים. בלי, שוב, עדיין בצבע אדום, והם הבינו שהמחבלים בעצם מאוד קרובים אליהם, כי ברגע שיש ירי של נשק, זה אומר שמישהו קרוב אליך. הם יצאו מהמיגוניות, התארגנו, שמו עליהם את כל התחמושת שהייתה להם, והם יצאו בעצם לקרב שנערך בטווחים קצרים מאוד, אז באותו זמן המחבלים כבר היו על הגדר. בשלב מצטערת, פשוט קשה לי לדבר. אז תנשמי אוויר. לא, בסדר. תקחי נשימה, הכל בסדר. הכל בסדר, זה... קחי את הזמן, אנחנו פה, אנחנו מקשיבים, זה כל כך חשוב לנו, ואני פה בשביל לעזור לך. תודה. תודה רבה. עכשיו, בשלב מסוים ממה שאנחנו שמענו מנמרוד, איתי, נמרוד ויוחאי, מ"מ נוסף בעצם שהיה איתם, זיהו חדירה בקצה הדרומי של המוצב. ואז הם נטשו את החיילים שהיו איתם ביחידה, והם רצו לכיוון המחבלים, ובעצם הצליחו לחסל אותם. הם חיסלו אותם, ואז הם לקחו, מסתבר, את הסכינים שהיו עליהם. אמרו שיהיה איתם. לכל צורך שיהיה אחר כך. הם לא חשבו שהם יצטרכו להשתמש בזה. ומרגע זה בעצם 3 היו לבד בלחימה, מול מאות מחבלים שהסתובבו בבסיס. הם החליטו לרוץ לחמ"ל, שהיה יחסית קרוב אליהם, כשהמטרה שלהם הייתה קודם כל להגן על התצפיתניות והחיילים שהיו שם, שהם ידעו שאומנם היו קצינים של גולני, אבל הם לא היו לוחמים. כן, זה קציני אגם שהיו שם. נכון. צריך לומר שיש את חמ"ל התצפיות ואת חמ"ל אגם, שהם בתוך החמ"ל זהו, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, זה היה החמ"ל של נחל עוז, הוא היה חמ"ל חוד שבעצם נחלק לשניים. שהוא היה חצי ממנו היה חמ"ל תצפיתניות, וחצי השני היה חמ"ל גדודי. כן. זה היה חמ"ל גדול, אבל לא היו לוחמים שם. אז הדבר הראשון שהם עשו, הם החליטו לרוץ לחמ"ל, להציל באמת את כל מי שיושב שם, ובנוסף, להגן על המידע הביטחוני הרגיש, שבאמת לא יגיע לידיים לא נכונות, כי היה שם מידע מאוד מאוד מסווג. עכשיו, ברגע שהם הגיעו לחמ"ל, נמרוד מתאר לנו את זה, שהם הגיעו ממש כמה דקות לפני שהמחבלים הגיעו. זה היה ממש רגע קריטי. ואז הם התחילו לנהל קרב, מול המחבלים לבדם. בסופו של דבר, בשלב מסוים, אנחנו גם לא יודעים מתי, חרובה הגשש הצטרף אליהם. ואז הם היו 4 שנלחמו. מדי פעם הם היו יוצאים לפשיטות מחוץ לחמ"ל. כשהם ראו שאין מחבלים צמודים לחמ"ל, הם יצאו לפשיטות מחוץ לחמ"ל. גם שם הם חיסלו מחבלים וחזרו שוב להגן על התצפיתניות. הם היו יוצאים וחוזרים, כדי באמת לא להשאיר את התצפיתניות ואת החיילים לבד. כדי שאף אחד, הם בעצם הגנו על החמ"ל, כדי שאף אחד לא ייכנס לשם, כי המחבלים ניסו לפרוץ פנימה. נכון, זה בדיוק הייתה המטרה שלהם. לא רק להגן על החמ"ל, גם לשמור על כל מי שנמצא שם. זה לא רק המידע ביטחוני, היו שם הרבה חיילים שהם ניסו באמת לשמור עליהם, כי הם לא יכולים להילחם. הם בעצם הכניסו אותם, כבר בהתחלה היה איזשהו חדרון קטן של המ"מ, של אחד המפקדים שנמצא בסוף החדר של הקצינה, שיר אילת. חדר של הקצינה, נכון. שיר אילת, מפקדת התצפיתניות, סגן שיר את כבר יודעת, את כבר מכירה את זה, נכון. אני מכירה את הסיפור הזה מאוד טוב. את מכירה, נכון, הלוואי וכולם יכירו. אז הם הכניסו אותם לשם, הם ישבו שם בפנים, כבר היה חושך בחמ"ל, כי הם פיצצו להם את כל התאורה בפנים ואת כל הרואה יורה. הם בעצם, התצפיתניות לא יכלו לראות שום דבר ממה שקורה בחוץ. הם היו עיוורים כבר, כי אמצעי התצפית הם היו ממש עיוורים, זה בדיוק ככה. הם לא יכלו לראות שום דבר, ובעצם
הם לא יכלו לעזור, באמת. אז הם נכנסו פנימה, וכל הזמן איתי, יוחאי, נמרוד וחרובה היו הולכים אליהם ואומרים להם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, אנחנו פה, הם כל פעם נכנסו להרגיע אותם, כי הם כולם היו בלחץ. אני רוצה לשאול אותך משהו, אוקיי? כי בעצם נמרוד שהיה שם הוא בין העדים לרגעים האחרונים של התצפיתניות, ומי שלא שרד. גם דניאל רשד, לוחם גולני, גם נפל שם בחמ"ל. לא בחמ"ל. כן, בחמ"ל. כן, גם הוא נפל בחמ"ל. לא לוחם. הוא היה לוחם והוא היה פצוע והתעקש להמשיך לשרת עם חבריו. בחמ"ל? כן. הוא לא נלחם כי הוא לא יכול... כן, הנה, אני גם תורמת לך פרטים. אבל יש לי שאלה אחרת. כן. האם הם, כן, הבן הגיבור שלך והחברים הגיבורים שלו, ידעו מה קורה עם כוחות צה"ל בשעות האלה? הם היו בקשר עם מישהו כדי שיגיעו מבחוץ למוצב כדי לסייע להם? יופי, אז זה בדיוק מה שרציתי לספר. איתי, בגלל שהוא היה משק תקיפה, אז את זה שמעתי מאחד הקצינים שניצל, הוא כל הזמן היה בקריאה מול הדלת, כדי שבאמת אף אחד לא יוכל להיכנס. במקביל, הוא היה בקשר בטלפון עם כל החברים שלו שנמצאים בבסיס, ועשה מיפוי איפה כל אחד נמצא, על מנת להעביר את זה לקשה שהיה בחמ"ל, ושהוא ינסה ליצור קשר עם הצבא שבחוץ, כדי באמת לקבל עזרה. והם חשבו שהם יקבלו עזרה, אבל הם לא קיבלו עזרה. העזרה הגיעה, לפי מה שאנחנו יודעים, לקיבוצים. אמרו להם שכרגע אי אפשר להגיע אליהם, זה מה שסיפרו לנו בכל אופן. אבל איתי כל הזמן היה בקשר עם החיילים בבסיס. אני לא יודעת איך הוא עשה את זה, הוא היה גם איתם בקשר בשיחות טלפון עם החיילים בבסיס. גם המשיך לראות, איתי הוא היה בוואטסאפ, וכל הזמן הרגיע אותי. מה הוא כותב לך? הוא כתב לי ב9:30, אמא, הכל בסדר, אנחנו בכוננות, אל תדאגי. ב9:30, אחרי 3 שעות שהן בלחימה. ב10:20 הוא רשם לי, הכל בסדר, אין קליטה אצלנו, שאני לא אדאג, שהוא לא יכול לענות. אבל הוא התכתב איתי כל הזמן, איך ששלחתי הודעה, תוך דקה קיבלתי מידע בחזרה. שאת יודעת, מצד אחד זה מאוד מרגיע. את מקבלת מידע, אז הילד לא בלחימה, בלחימה הוא בלי טלפונים, בלחימה הוא לא יכול לענות מיד. אז גם לי הוא שלח הודעות, גם לאחי הוא שלח הודעות, לחברים בשכונה הוא שלח הודעות, והוא סיפר מה קורה. והוא אמר להם, אל תפיצו שום דבר, זה עוד מעט נגמר. 8:25 הוא שלח להם הודעה, זה עוד מעט נגמר, בבקשה, אל תפיצו שום דבר. ובמקביל הוא היה בקשר עם החברים למיפוי, כי הם פחדו שבאמת יגיעו כוחות שיעזרו להם מבחוץ, וחלילה שלא יפגעו בחיילים שנמצאים בשטח. כן. אבל הכוחות הגיעו רק ב13:30 בצהריים. אבל הם לא ידעו את זה. הוא עשה מיפוי והעביר את הכל הלאה לקצין שהיה איתו. את זה שמעתי מהקצין שאמר לי, אני הייתי פשוט בשוק, שהוא גם נלחם, גם בטלפון, גם מסמס, הוא עושה הכל ונותן לי מידע מדויק איפה החיילים נמצאים, כדי שבאמת אני אנסה להעביר את זה הלאה בחוץ, שלא יפגעו בהם. ולא הגיעו, כמו שאת יודעת. הוא היה מולטיטאסק, כמו שהחברים אומרים. הוא עשה בזמן הלחימה מספר פעולות, ואתה לכל אחד הוא ענה אותו דבר. בשלב מסוים נמרוד הממ"מ שלו גם מספר שהוא נכנס לוויינט. ואז הוא ראה שקוראים למלחמה חרבות הברזל. והוא אמר לו, תראה, הם מדווחים עלינו. בזה, ואז נמרוד כבר התעצבן, זרק לו את הטלפון. כן, אבל זה לא שהוא לא נלחם, הוא נלחם. הוא עשה את הכל בו זמנית, אני לא יודעת איך. קחי אותי להמשך הלחימה למה שאת יודעת בעצם. מה שאני יודעת. אני יודעת שבסופו של דבר, בשלב מסוים, התחמושת נגמרה להם. כי הייתה לה כל אחד מחסנית, ואז הם לקחו מהקצינים שהיו שם את המחסניות שלהם, כדי להמשיך להילחם. מה היה קצינת החימוש שניצלה? סיפרה לי שבשלב מסוים היא נתנה לאיתה את הנשק שלה, כי הוא היה תקול. והם המשיכו להילחם עם זה. לאחר מכן, בסביבות 11, שוב, אל תתפסי אותי בשעות המדויקות, כי זה מה שאנחנו מקבלים, מחבלים נוספים הגיעו בעצם וקיטרו את החמ"ל. ואז התנהל בעצם קרב יריות מסיבי מתוך החמ"ל החוצה, שהמחבלים מנסים בעצם, כמו שאמרנו, ללא הצלחה להיכנס פנימה. וכשנגמרו המחסניות גם
שהם קיבלו מהחיילים שהיו איתם בחמ"ל, הם בעצם, כמו שאמרת, בסכינים ובידיים חשופות, הם התחילו להילחם. כל פעם שמחבל ניסה להיכנס, אחד מהם דקר אותו, והשני קפץ בידיים חשופות והרג אותו. אני מספרת את זה, וזה זה משהו שלא נשמע הגיוני, אבל הם נלחמו, כן, בידיים חשופות ובסכינים. ואז המחבלים קיטרו את כל החמ"ל, ובשלב מסוים, כשהם ראו שהם לא מצליחים להיכנס, הם צעקו להם בערבית, זה תרגם להם חרובה, ובעברית עילגת, להיכנע. נמרוד מספר לנו שהם הסתכלו אחד לשני בעיניים, ובעצם אמרו לעולם לא. הם לא הסכימו להיכנע. ואז מה שהיה, הם פשוט זרקו עליהם רימונים, בקבוקי תבערה. הם לקחו מזרנים והציתו אותם, ודרך פתחי האוורור הם זרקו להם את זה פנימה. המטרה שלהם הייתה בעצם לשרוף ולהרוג את כל מי שנמצא שם, כאשר הם לא מצליחים לכבוש את החמ"ל, שזו הייתה המטרה הראשית שלהם. כן. ובעצם כל מי שנהרג שם לא נהרג מירי. אף אחד לא ניסה. כל מי שנהרג שם זה או משרפה או משאיפת עשן, רימונים. ואז מה שהם ניסו לעשות, ברגע שהכל עלה באש, הם מצאו 2 חלונות קטנים של שירותים, שברו את שניהם כדי לנשום אוויר פשוט. ונמרוד הוא זה ששבר אחד, ואילן, אם אני לא טועה, קטנה, שברה את החלון השני, ואז הם פשוט התחילו לדחוף אחד את השני החוצה, כדי לנסות להיחלץ. ונמרוד בעצם, הוא מספר לנו שהוא האחרון שיצא, והוא אמר שהוא ראה את איתי, יוחאי וחרובה, פשוט כבר לא איתו. והוא ניסה, אחרי שהוא הצליח להציל כמה שיותר, הוא פשוט האחרון שיצא משם, והוא היה 4 ימים מונשם מורדם, הוא היה במצב לא טוב. וזה בעצם הסיפור שלהם, שאני אומרת, הלחימה ההירואית שלהם, באמת לחימה הירואית, שמשהו לא נורמלי, ניצלו החיים של 7 חיילים וקצינים שהיו בחמ"ל. וזה... כן, זה קשה, זה לא... כן. זה לא משהו שנורמלי. כן. עכשיו, כל האירוע הזה, כל מה שקרה שם בנחל עוז, הוא לא משהו שההגדרה נורמלי, או משהו שחשבנו שיכול לקרות, או לעלות על הדעת לפני 7 באוקטובר. אף אחד לא חשב על זה. עכשיו, אני מדברת רק על החמ"ל, אבל החיילים הנוספים, הלוחמים הנוספים של גולני, היו בהרבה מקומות עדיין בבסיס ונלחמו, והיו כאלה שהגיעו בנמר מפגה, ובאו לעזור, ולא הצליחו להיכנס, כי גם אותם עצרו בכניסה לבסיס. היו מלא, זה סיפורי גבורה של כל לוחמי גולני. באמת שהם נלחמו. באמת, זה... גם קראנו לא מזמן על איזשהו מקום שרשמו שגולני דואגים גם רק לגולני. שזה משהו שהוא כל כך לא נכון. אנחנו מקבלים המון כתובות והמון דברים שאת יודעת, בתוך ההתמודדות שלנו עם הכאב, אנחנו צריכים כל פעם להצטדק. אנחנו צריכים להראות שהגיבורים שלנו באמת נלחמו ולא נסו על נפשם. את יודעת, אני נתקלתי לא מזמן במישהו שאמר לי, כן, מוצב נחל עוז נכבש אחרי 0.5 שעה. לא הייתה בכלל לחימה. וזה דברים שחייבים להזין וחייבים לספר את הסיפור, כי הם היו גיבורים. הם באמת היו גיבורים שנלחמו עד הרגע האחרון, ואני בטוחה, לפחות על איתי שלי, שאם הוא היה חוזר עכשיו לשם עוד הפעם, הוא היה עושה בדיוק את אותו דבר. בדיוק את אותו דבר. גם אם הוא היה יודע שהסוף יהיה בדיוק מה שהיה לו. כן. צריך לומר שהיה שם, נלחמו שם במשך שעות מול נכון. מאות מחבלים. זה המוצב, ולדעתי גם ביחס לקיבוצים, אולי רק לניר עוז הגיע כמות דומה שהגיע אליו הכי הרבה מחבלים, הגיעו לשם
כ-200 מחבלים ב3 גלים. הלחימה שם הייתה עזה ונמשכה ללא הרף בעצם, אבל המחבלים היו, וצריך לומר גם שבאותו יום הסדק במוצב היה מצומצם. היה מצומצם, היו כ-40 סך הכל לוחמים. לוחמים, בדיוק. סך הכל היו כ-40 לוחמים, כל הזמן אומרים, היו הרבה. לא, היו הרבה חיילים, זה נכון. אבל מבחינת לוחמים, היו סך הכל 40 לוחמים. וזה 40 לוחמים, זה מעט. הם היו בעצם בשתי מחלקות. את יודעת, חלק היו במשמרות בלילה, ואז הם ישנו והופתעו, וחלק היו בעצם מחוץ לבסיס, היו במשימות. שזה לא כל כך הרבה לוחמים. 40 זה מעט מאוד. אני אגיד ברשותך את שמותיהם של מי שנפלו בחמ"ל. גם נזכיר אותם את כולם. בוודאי. נפלו בחמ"ל רוני אשל, ים גלס, שיראל מור, עדי לנדמן, יעל לייבושור, מאיה ויאלובו פולו, שירה שוחט, סגן שיר אלת, שתי הסמבציות, שיראל חיים פור ואושר ברזילי, והלוחמים, סגן יוחאי דוכן, אברהים חרובה, סמל ראשון דניאל רשד, ואיתי אברהם רון שלך. מה תרצי שניקח ממנו? מה אני רוצה שאני תיקחו מאיתי? את מה שהחברים מספרים עליו. חברים אומרים, תראי, הוא מסתבר שאחרי כל הסיפורים הגיעו אליי המון חברים שלו. וגם מהשכונה. ומסתבר שאיתי כל הזמן אמר, עוד לפני המלחמה, הוא אמר, במידה ותהיה מלחמה, ואני אגיע לקטע של לחימה מול מחבלים, אני לא אתן שיקחו אותי כשבוי. אני אשמור לי כדור אחרון. ואם אי פעם אני אפול כשבוי, שזה דבר, אני לא יודעת איך, הוא יכל להגיד, הוא אמר, אני מבקש לא להחליף תמורתי אסירים ביטחוניים. שזה דבר ששמעתי, ואת יודעת, במיוחד עכשיו שיש כל כך הרבה שבויים, ולשמוע את זה, זה פשוט, הוא היה לוחם. החברים אומרים, הוא היה לוחם, הוא לא ויתר לרגע. הוא שם את כולם לפניו. הוא תמיד היה אחרון. הוא רצה תמיד שלכולם יהיה טוב. הוא רצה להציל כמה שיותר. הוא באמת היה גיבור ישראל שהקריב את עצמו למען אחרים. זה כל כך חשוב לי, ואם תרשי לי, יש לי עוד משהו קטן להגיד ממילים שלי שכתבתי. אפשר? כן. כן. תודה. בהחלט. על איתי נודע לנו רק ביום חמישי. יום חמישי בערב. הוא האחרון, הוא ויוחאי, הם האחרונים שזוהו בעצם. רק נאמר, הם האחרונים שזוהו בין הלוחמים. בין התצפיתניות. לקח עוד חודש ימים. היה גם חודש, והיה שבועיים, והיה שלוש. עד שזיהו את רוני אשל ואת ים גלס. כן. נכון. היום כמה באמת. אבל מבחינת הלוחמים, הוא היה הלוחם האחרון שזוהה. ועל זה כתבתי, רשמתי, 6 ימים עברו עד שקיבלתי את הדפיקה בדלת. 6 ימים עד להודעת הותר לפרסום. 6 ימים עד שזקה הצליחו לזהות שזה אתה. 6 ימים בהם לא הצלחתי לתפקד, לא הצלחתי לנשום ולא הצלחתי לחשוב על שום דבר מלבדך. 6 ימים בהם פניתי לכל בית חולים אפשרי לברר האם אתה פצוע. 6 ימים בהם חייתי, אבל לא באמת חייתי. עכשיו איתי שלי כבר לא תחזור. תמנו אותך באדמה, לא יראה אותך שוב ולא ידע בך יותר. אני רוצה לצעוק שזה לא ייתכן ולא הגיוני. אמא לא צריכה לגבור ילד. אמא צריכה לחבק את הילד שלה ולא ללוות אותו בדרכו האחרונה. הוא בעצם, איך אני אומרת, הוא ההגדרה מבחינתי ללוחם, גיבור ישראל, ובעצם לאדם שיאדירו את שמו לעד. אין לי מילים בעצם לתאר את הגאווה שהוא הביא לי, ואת הזכות להיקרא אמא של איתי. וזה מה שתמיד אני אומרת. דורית רון, אמא של איתי אברהם רון, שנפל בקרב על נחל עוז. אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו. אני מאוד מודה לך, קרן, באמת. המון תודה שנתת לי לספר את הסיפור שלו. תודה רבה לך, ותנחומנו שוב מעומק הלב. אמן, אמן. תודה רבה לכל, קרן. תודה. יום טוב. ובעוד אנחנו מדברות, ירי רקטות וטילים, התראות בדלתון ובקרם בן זמרה, דלתון וקרם בן זמרה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות ותכף נחזור גם עם העדכונים על זה ובכלל.
כאן בשפט